היצר הרע רוצה להרגיל אותנו להסתכל בעין לא טובה על העולם. הכוונה, זה לא טוב, זה נקרא עין הרע. מה זה עין הרע? זה לא רק לקנות בשני, זה רק בחינה אחת. עין הרע זה להקפיד. להקפיד, על מה, בכללות, על מה מקפידים? זה שלוש הקפדות יש פה, כללים. על הקדוש ברוך הוא, על בני אדם ועל עצמנו. זה שלושת ההקפדות. על הקדוש ברוך הוא הכוונה למצבים שעוברים עלינו. למה קרה לי ככה? למה עבר לי ככה? למה נולדתי במקום כזה? למה גדלתי במקום כזה? כל בעל אומר, למה התחתנתי עם אישה כזאת? כל אישה אומרת, למה התחתנתי עם בעל כזה? למה יש לי ברוך השם, יש הרבה מכלול של דברים להקפיד עליהם. רבנו מלמד אותנו להסתכל בעין טובה על מה שקורה לנו. זה נקרא, אומר ביור הליקוטים, אומר, זה נקרא לדון את הקדוש ברוך הוא לקף זכות. כי מה שקורה זה ממנו. ברגע שאתה אומר שזה לא טוב, בעצם אתה מקפיד עליו. אתה לא מלמד זכות על הקדוש ברוך הוא שעושה את הכל לטובה. אתה מלמד עליו זכות שגם מה שנראה בעינינו כלא טוב, זה הכל לטובה. זה בחינה אחת. בחינה נוספת זה גם לדון את עצמנו לקף זכות. זאת אומרת שגם אם קורה לנו דברים שלא היינו רוצים שיקרו, מצד ההתנהגויות שלנו. בסדר, אנחנו רוצים לתקן. אנחנו צריכים להשתדל לעשות, הכל ההשתדלות לתקן את מעשינו, מחשבתנו, העמידות שלנו וכן הלאה. אבל בד בבד, בד בבד, צריך, אנחנו צריכים גם להבין את עצמנו. מה, זה פשוט הדור שלנו, זה שעובר כאלה שיגונות וכאלה ניסיונות, אז אנחנו לא מתייאשים מלתקן, אבל בד בבד, זה אדם צריך לא להחמיר עם עצמו גם יתר על המידה, לא להפיל את עצמו לדיכאונות בשיפוט חמור. והדבר השלישי זה, איך להסתכל על אחרים. להסתכל, אחד הדברים, רבי נתן כותב הרבה, אחד הדברים זה שהקדוש ברוך הוא יותר ויותר רוצה מאיתנו, זה ללמוד איך ללמד זכות על אחרים. להסתכל בעין טובה על אחרים. אתה רואה מצב לא טוב, אתה בטוח שזה, זה, יש פה את הכי לא טוב בעולם. תדון לקף זכות, תחפש את הנקודה הטובה שיש בו. אתה רואה בן אדם שלא מתנהג בסדר, אתה יודע איפה הוא נולד, אתה יודע מה עבר עליו מאותו רגע שהוא אמר את הבכי הראשון שהוא בא לעולם, מי יודע מה עבר עליו. וגם זה לא, עדיין לא כולל הכל, מי יודע את הגלגולים שלו, מי יודע את שורש נשמתו. לעולם הבא דן כל אדם לקף זכות. ואל תדון את חברך שתגיע למקומו. זה יסוד מאוד מאוד גדול שהצדיק מלמד אותם. זה המשקפיים של רבנו, להסתכל בעין טובה. זה מה שרבנו מלמד אותנו, עד כמה האדם צריך להתאמץ, להסתכל בנקודת זכות על כל דבר ודבר. כי באמת, אין מעשה בעולם שאין בו נקודה טובה. הטוב שבכל דבר ודבר, כתוב בספרים, מה זה הטוב הגנוז בכל דבר ודבר? זה סוד האור הגנוז. שהקדוש ברוך הוא גנז את האור, הוא גנז מאיתנו את הדעת לראות איך כל דבר ודבר לטובה. כשאנחנו מתאמצים לראות בכל דבר את הנקודה הטובה, אם בעצמנו, אם באחרים, אם מה שקורה לנו, אז שאנחנו זוכים להתחבר עם הנקודה הזאת, זה נקרא לגלות את האור הגנוז. זה נקרא, הסוד האור הגנוז זה לגלות את הנקודה הזאת. אחרי רבנו אומר שהתגלה האור הגנוז לעתיד לבוא, אחרי רבנו אומר בתורה ד', כשאדם יודע שכל מאורותיו הם לטובתו, זאת הבחינה ממנו לעולם הבא. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.